כל ספר דברים, זה מה שמשה רבינו לבד אמר, זה ספר מוסר הכי טוב בעולם. משה רבינו כל הזמן משכנע כמה שיהיה לנו טוב אם נתנהג לפי ההוראות של היצרן. כמה החיים שלנו בעולם הזה יהיו ברמה הרבה הרבה יותר גבוהה אם אנחנו נתנהג לפי מה שהקדוש ברוך הוא הראה לנו להתנהג. נראה את הדברים שלה, שמשה רבינו, סתם המסירות נפש שלו, כשהקדוש ברוך הוא אחרי מעשה העגל רצה לחסל אותנו ולעשות ממנו את עם ישראל, אז הוא לא הסכים. אבל נראה מה שכתוב כאן. האור החיים אומר, ראה אנוכי, אני הלכתי מכל, ראיתי את הכל, את כל העולמות, ותראה איך שאני, יכולים ללמוד ממנו. אבל הוא אומר כאן, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. מה זה הברכה? את הברכה אשר תשמעון, עצם הדבר אם אתם תשמעון, תקשיבו לכל בורא עולם, תנהגו כמו שהוא אומר לכם, תלמדו את עצמכם מה זה עבד, עבד השם, אתה שומע בכל בורא עולם בלי שאלות, אבל אתה יודע בכל מי אתה שומע, בכל מי שאוהב אותך אהבה עצומה, והוא לא יגיד לך שום דבר שזה לא לטובתך. אבל עצם הדבר שאתה לומד, להתנהג, לשמוע בכל השם, ועושה את מה שהוא אומר, זה לבד הברכה, את הברכה אשר תשמעון. חס ושלום, אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, זה הברכה. והכללה, אם לא תשמעו, עצם הדבר אם אתם לא תשמעו, זה כבר הכללה. לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, ממילא מה יקרה וסרתם מן הדרך. אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי, ואתם תלכו אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. ואז הכל יתבלגן ואז יהיה חורבן, חורבן בית המקדש, גלות, וכל הצרות שאנחנו סובלים עד היום, משום שלא הקשבנו למה שהקדוש ברוך הוא מדבר. אבל אנחנו כבר הגענו לסוף הדרך. נשארו לנו בסך הכל 221 שנים פלוס פחות, כמעט חודש ומשהו. איפה אנחנו היום? אני ביקשתי שיביאו לי ספר ישעיה. אבל אני אקריא לכם בינתיים. אני אקריא לכם בינתיים בעל פה. השם בצר פקדוך. אנחנו אומרים לו, ריבונו של עולם, כשצר לנו, אנחנו מתפללים אליך. סכון לחש מוסרך למו. המוסר שאתה נותן לנו, האיסורים, אנחנו עושים איזה תפילה. אנחנו יודעים שהמשיח יבוא רק על ידי או לימוד תורה או איסורים. ככה האור החיים הקדוש אומר, וכיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. וכיבס ביין זה יינה של תורה וזה יהיה לבוש פאר. אבל אם זה בדם ענבים, זה יהיה סוטו, זה יהיה איזה מין כמו טישורט כזה. אבל נראה את הפסוקים בפנים. הדברים מדברים בשביל עצמם. המוסר שאתה נותן לנו האיסורים, אבל זה כבר כל כך דחוף, זה כמו צירים דחופים, כמו הרע תקריב ללדת. אנחנו נמצאים במצב של הרע שהיא כבר קרובה ללידה. תחיל, היא צועקת,
תזעק בחבליה, כן היינו מפניך השם. כל כך הרבה איסורים, אחד אחרי השני, אסונות ואסונות ואסונות ואסונות. לפני כן, הקדוש ברוך הוא עשה הרבה אסונות לגויים. הוריקנים וצונמי ומה לא, איזה אסונות, והגשר שם הוא קרס וכל מיני דברים. חז"ל אומרים כך, הכרעתי גויים, חתכתי את הגויים, נשמו פינותם, עשיתי שממה את הפינות שלהם, אמרתי אך תראי אותי ותקחי מוסר, את תפחדי ממני ותביני שבמקום להרביץ לך אני מרביץ לגויים בגללך, אבל שתדעי מה אני מסוגל לעשות. תקחי מוסר, תתחילו לשמוע בקולי, תתחילו לעשות מה שאני אומר. אמרתי פעם שהיה פעם מלמד מאוד אהוב על הילדים, והילדים כשהם לא התנהגו יפה אז המלמד אמר, אם אתם לא תתנהגו יפה אני אתן לעצמי סתירות. לא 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 לא, אנחנו נלמד, אם לא תלמדו יפה אני אצוות את עצמי. לא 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 לא, עד שהוא אמר, אם אתם לא תלמדו יפה אני קופץ מהחלון. היה שם הילד חצוף ואמר שיקפוץ, יהיה לנו חופש. כשהוא ראה שככה הם מגיבים, אז הוא הרביץ לילדים. אמר, כל זמן שריחמתם עליי שכואב לי, אז אני הרבצתי לעצמי בשביל לעורר אתכם. אבל ברגע שאתם חצופים ואתם אומרים שאני אקפוץ, אז הוא התחיל להרביץ לילדים עצמם. היום הקדוש ברוך הוא כבר מרביץ לנו. הוא כבר מרביץ לנו מכות על גבי מכות, ועדיין בחסד וברחמים. אז אנחנו אבל טוענים, הרינו, חלנו, כמו ילדנו רוח. עברנו כזה הריון וכזה מין, היה לנו תחיל, ובינתיים אנחנו לא רואים מזל טוב. ישועות בעל נסערת, בעל יפלו יושבי תבל, אין תחיית המתים. מה עונים לנביא על השאלות הללו? עם כל כך הרבה איסורים, למה אנחנו עוד לא רואים את הישועה? עונים לו, לך מי בו בחדריך. אומר רש"י, זה בשם התרגום, בוא בחדריך, תיכנסו לבתי כנסיות ובתי מדרשות ותלכו ללמוד תורה, וסגור דלתיך בעדיך ומביא שתעשה מצוות ומעשים טובים שיגנו עליך. ואז מה יקרה? חבי כמעט רגע עד יעבור זעם. זה עניין של רגע. אם אתם תיקחו את עצמכם ותשבו ותלמדו תורה ותקיימו את המצוות ותחזרו בתשובה שלמה, אז זה עניין של רגע, ועד יעבור זעם. איך כי הנה השם יוצא ממקומו לפקוד עוון יושב הארץ עליו. הקדוש ברוך הוא עוד לא לקח נקמה אפילו על יהודי אחד, שנאמר וניקיתי דמם לא ניקיתי. אפילו על יהודי אחד עוד לא לקח נקמה. אבל אז אם אנחנו נלך לבתי כנסיות ובתי מדרשות ונעשה מעשים טובים, אז חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, ואז השם יצא ממקומו לפקוד את עוון יושב הארץ עליו, וגילתה הארץ את דמיה ולא תכסה עוד על הרוגיה. עד עכשיו עוד השם לא לקח נקמה, אבל אז יהיה מצב שהיא כבר לא תכסה, הוא ינקום בהם את הנקמה הגדולה. מה כתוב הלאה? ביום ההוא יפקוד השם בחרבו הקשה והגדולה והחזקה, על מי? הלוויתן נחש בריח, והלוויתן נחש הקלטון, שני נחשים. יש נחש בריח, לוויתן נחש הקלטון, והרג את התנים אשר בים. מה אומר על זה רש"י? מי הם? נחש בריח? הוא מצרים. לוויתן נחש הקלטון הוא אשור, זה אמריקה. והרג את התנים אשר בים, יושבת בלב ימים, וכן קיטיים קרויים יהיה הים.
עכשיו אני אקריא לכם משהו מאוד מעניין, מה שאהבת חיים מביא בשם המעם לועז. משהו מדהים, נקשיב לזה. כתוב על פני כל אחיו נפל, וישכנו מחבילת שור בואכה מצרים על פני כל אחיו נפל. כתב בעל הטורים, זה סוף הפרשה, ואחר כך של חיי שרה, וסמוך לזה באלה תולדות יצחק. מי זה נפל? זה ישמעאל. על פני כל אחיו נפל זה ישמעאל. כלומר, תקשיבו טוב למה שאומר, תראו אם זה קורה היום או לא. כלומר שבאחרית הימים ייפול ישמעאל בארץ ישראל, יהיה מפלה לערבים בארץ ישראל. ובמפלתו סימן שבן דוד בא. כשהערבים ייפלו, יחטפו את הברוך, אז זה סימן שהמשיח מגיע, שהוא מתולדות יצחק. לכן זה הסמיכות, על פני כל אחיו נפל, ואלה תולדות יצחק, אז מתחיל תולדות יצחק. דרך אגב, כבר אמרתי לכם פעם שהוויכוח בין אברהם ושרה בקשר לישמעאל, חמסי עליך, משום ששרה רצתה שהם יישארו עבדים, והיא, זה היה נכסי מלוק שלה, והיא נתנה אותה לאברהם בתנאי שהיא לא שלו, הוא רק אוכל פירות. ההלכה היא שמישהו נושא את השפחה שלו, היא נהיית משוחררת, היא הופכת יהודיה במקום. אבל אם היא לא שלו, הוא לא יכול לשחרר אותה. והוא נתנה אותו על פני שהיא לא תהיה יהודיה. בסוף היא רואה שהגר מתנהגת כמו יהודיה. אז מה שהיה לטענה על אברהם, למה לא אמרת לה, למה לא הבהרת לה שהיא לא נהיית יהודיה? שאני לא משחררת אותה, היית צריך להבהיר לה את זה. למה הלך בחיים לשרה שישמעאל יישאר עבד? כנראה שהיא ראתה ברוח הקודש, שנבוא למצב שהישמעאלים יהיו כל כך הרבה, שיהיה לנו בעיה דמוגרפית. איך אנחנו נתמודד איתם? מבחינה מספרית הם עוברים עלינו פי כמה וכמה. איך אנחנו נוכל להתמודד איתם? אבל אדון יכול להשתלט על 200 עבדים. אז היא רצתה שהם יישארו עבדים, ואז היא פתרה לנו את הבעיה הדמוגרפית. באמת אחרי ששת הימים ראו איך שהם היו נראים כמו עבדים, פיצלח כאלה. זה המהות של ישמעאל, הם עבדים. אבל הטיפשים האלה הלכו והרימו להם את האף. אבל במציאות, המציאות שלהם זה, בא אור החיים הקדוש בפסוק, הוא שואל, למה הישמעאלים לא מתנהגים אלינו כעבדים? זה מה שהם. אז הוא אומר, מידה כנגד מידה. אנחנו עבדים של בורא עולם, וכיוון שאנחנו לא מתנהגים אליו כעבדים, לכן העבדים שלנו לא מתנהגים אלינו כעבדים. אבל בפסוק על פני כל אחיו נפל, אז הוא אומר, יבוא יום לאל היום ומשפט יעשה. יגיע היום שהוא יעשה את המשפט, ומה הוא יעשה? ויקיר נקנה לקונב. הוא יגיד, יראה להם מי העבד ומי האדון, הוא יקיר נקנה לקונב. זה מה שהקדוש ברוך הוא יעשה. אבל הפסוק הזה כתוב מיד אחרי כן, אלה תולדות יצחק. זה ביום שהקדוש ברוך הוא יעשה את המשפט, אז מיד אלה תולדות יצחק, זה יהיה הלידה, זאת אומרת ההתחלה של המשיח. אבל בואו נמשיך, נראה מה שהוא כותב כאן. רש"י מפרש,
על תרגום יונתן, מי זה שיפקוד השם אותו בחרבו הקשה, שאמרנו קודם על התנין אשר בים, אשר הקדוש ברוך הוא יפקוד אותו בחרבו הקשה, הוא אומר מלכה דיתרברב כפרו, מלך שהוא יתרברב כמו פרו, מלך, הוא כותב החכם מנשה, מלך שיש לו פוליטיק, אבל זה לא כתוב, במעם לא איזה, אין את המילה פוליטיק, הוא מתכוון שיש לו כל מיני טריקים, כמו פרו, מלכה קדמוה, הוא פרש מצודת דוד, שזה הלוויתן, הוא ישמעאל ואדום, אלה זה שני הנחשים, יען שבארץ ישראל וסביבותיה, כולם ישמעאלים, ארץ ישראל וסביב זה הכל ערבים, והם נמצאים מן הקצה אל הקצה, הם נמצאים כל כך הרבה שהם נמצאים מן הקצה אל הקצה, וכתב המחבר מעם לועז שאומה הישמעאלית הם מרובים מ-70 אומות העולם, היום אנחנו רואים הם מרובים או לא מרובים, והיה כל העולם בסכנה מהם, סכנה גדולה, כל כך הרבה ערבים זה סכנה, כי הם פרא אדם, ידו בכל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פיזר אותם בארבע רוחות ונתן לכל מין ומין מלכות בפני עצמו, והכניס שנאה ביניהם שלא ישתוו בדעות, בכדי שלא יחריבו את העולם. אז כל הזמן הערבים מסוכסכים. המעם לועז שאמר את זה, הוא נפטר בתשין, בתו צדיק ב', לא בתשין, תו צדיק ב', יש מזה כמעט 300 שנה. אז הוא אומר שהשם יעשה ביניהם כאלה מין מריבות, מרדי שהם לא יחריבו את העולם. ובתוך כך חי עם ישראל ביניהם, הוא יכול להחזיק מעמד. בגלל, כבר אמרתי לכם כמה פעמים, ראשי הממשלה היו מוכרים אותנו לערבים כמו כלום. המזל שלנו שהערבים לא רוצים לקנות, זה בדיוק כך, כבר יש את הגדרי ההפרדה והכל, מי שלא פותח את העיניים ורואה את הניסים של הקדוש ברוך הוא פשוט עיוור. וכתוב עוד במעם לועז שבקץ הימים אדום הרשע יתרח הרבה להשוות דעות הישמעאלים כדי לעלות אדום וישמעאל על ירושלים. זאת אומרת חלק ממה שהנוצרים עושים זה לעשות שלום בין הערבים, אבל המטרה שלהם שברגע שיש שלום הם יתחברו אליהם והם יעלו למלחמה על ירושלים. זאת אומרת מסעי הצלב לא היו מספיק להם, הם רוצים לעלות מלחמה על ירושלים. ברש"י הקדוש כתב לוויתן נחש בריח זה מצרים, זאת אומרת שמצרים יצערו את ישראל יותר מדי ולא ייתן לישראל לצאת ולבוא, והם יתכוננו בסוד גדול נגד ישראל. זאת אומרת שהם יעשו את זה שכל מה שהם רוצים זה נגד ישראל. וזהו שכתוב נחש הקלטון אשר בים, וזה שכתב ישעיה הנביא ומכריז ביום ההוא יפקוד השם בחרבו הקשה, ואיזה כוח, איזה כוח, בזכות שבאותם הימים התעוררו ישראל בתפילות ובפרט אנשי ירושלים. היה תקופה שהיטלר עמד בשערי ארץ ישראל, רומל, והיה כזה פחד נורא, ובירושלים היה משמרות של תהילים 24 שעות ללא הפוגה. החזון איש אמר אז שהתהילים של אנשי ירושלים עצרו את היטלר שלא יוכל להיכנס לארץ ישראל. והנה הוא פה כותב לפני כמעט 300 שנה שהתפילות, זה נקרא אדום, כולם עשו שותפית ביחד לחסל אותנו, והתפילות של ירושלים שהם התעוררו בתפילות, זה יהיה סיוע לישראל מלמטה, ואז יתחיל הקדוש ברוך הוא מלמעלה ויוריד את צונאיהם עד התהום. אחרי שהתערותא דלתתא, היא הייתה התערותא דלעילא. דברים נוראים. אבל כשהוא אומר רש"י שזה מצרים, אז היה לנו עוד תקופה. מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים היו חמש
שרצו לחסל אותנו, אבל מי היה העיקרי? מי התרברב כמו פרעה? נאצר. הוא אמר שהולך לזרוק את כל היהודים לים, ופחדו באמת ממנו. היום המצב יותר גרוע ולא מפחדים. אבל אז עוד ירושלים הייתה שברחוב יפו, אחרי הדואר, היה את החומה של הירדנים. אני לא יודע אם מישהו ממכם עוד זוכר, אבל אני זוכר את זה טוב. והליגיונרים המקפיות, אדום לבן, היו מסתובבות והיו יורים לתוך ירושלים, לתוך מאה שערים, לתוך זה, משם, מהחומה. רחוב שמואל הנביא, הצד של דושינסקי היה כבר גבול, אזור מפורז. הסנהדריה המורחבת היה גבול. מעבר מנדלבוים היה פה. וזהו היה. קריית סנז הייתה פתוחה לגמרי לגבול. ישיבת חיי עולם. כן. ואז באמת הירושלמים, הם פחדו יותר מאשר בתל אביב. פחדו יותר מאשר במקומות אחרים. היה פה פחד נורא והיום. ואז אנשים רצו מהר לבתי כנסיות, היה כל גווני הקשת. חרדים, דתיים וחילונים, כולם הלכו להתפלל. והתפללו תפילות מכל הלב, שאגו וזעקו אל בורא עולם בתהילים, ב-13 מידות, בשופרות. כתב לי רב רפואל, אני הייתי בשתי המלחמות בארצות הברית, גם במלחמת ששת הימים, גם במלחמת יום הכיפורים. יש לי מכתב שהוא נראה כמו בדיחה, שרב חיים קניבסקי כותב לי, יותר לא נותנים לך לצאת עם המשפחה לחול, משום שמתי שאתה יוצא פורצת מלחמה, כך הוא כתב לי. וזה, אבל על כל פנים הייתי שם. וכתב לי רב רפואל סולובייצ'יק זצ"ל, שאם לפני המלחמה היה ממשיך עוד שבועיים, כל עם ישראל היה חוזר בתשובה. מביא לה לרעיון. כבר היינו מוכנים. אז שוב התפילות של ירושלים עשו את הישועה. ואיזה ישועה? אחרי מלחמת ששת הימים, במקום גבולות 48, קיבלנו גבולות 67. רק תתחשבו לאן התרחבו. אם הם לא היו כאלה מטופשים, אז עוד היה לנו את שכם ואת יריחו ואת הכל וזה. הכל היה תחת ידינו. והכל התפילות. איך כתוב? לו עמי שומע לי ישראל בדרכי הלכו כמעט ברגע אויביהם אכניע ועל צריהם אשיב ידי. אבל משנאי השם יכחשו לו. לא רוצים להודות שהקדוש ברוך הוא עשה את הישועה הגדולה. הם אומרים אנחנו, כל הכבוד לאנחנו. למה הם עשו את זה? הם חששו שאם עם ישראל יחזור בתשובה, גם הם יהיו חייבים לחזור בתשובה. ויהיה פה שלטון של תורה, כל זה היה הפחד של המסכנים האלו. ולכן הם הכניסו לכולם לראש, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כל הכבוד למישהו אחר, לא לבורא עולם, במקום הכתר והכבוד לחי העולמים, הכתר והכבוד למישהו אחר, הם עשו את הניצחון. יכל להיות בדרך הטבע ניצחון כזה, דרך אגב, בתוך המלחמה, כתב לי רבי יהודה שפירא זצ"ל, שבאו בחורים מישיבת חברון ומישיבת מיר למשרד הביטחון ואמרו אנחנו רוצים לעזור. אמרו לנו טיפשים, רוצי תלמדו תורה, תגידו לכל החברים שלכם שלא יפסיקו רגע ללמוד תורה, כל זמן שאתם לומדים אנחנו מנצחים. וזו גמרא מפורשת, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, עומדות היו רגלינו במלחמה כשבשערייך ירושלים לומדים תורה. ברגעים של האמת, כשהם ראו את הזה שזה לא בדרך הטבע, אז ברגעים האלה הם אמרו לכו ללמוד תורה. אבל מיד אחרי כן הם כפרו שהקדוש ברוך הוא עשה את זה. שליחים לפה שם, אבל זה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה לא היה שום דרך הטבע. דרך אגב, גבעת התחמושת והכל זה שרשרת של אי ציות לפקודות.
כמו ששרון לא ציית לפקודה שם במלחמת יום הכיפורים, זה היה שרשרת, מי שיודע היסטוריה, וזהו, זה היה שרשרת. הקדוש ברוך הוא מראה, לא אתם. מה שהיה אחר כך, קשה לי להגיד לכם. חיים בלי לב, הלך ועשה את קו בר לב, והוא אמר, אוי ואבוי, הפעם הלך לנו, טמטמנו את המוחות של האנשים, הם לא חזרו בתשובה, ברוך השם, נשארנו ואפשר להמשיך הלאה את המדינה כמו שהיה, והסתדרנו, טמטמנו להם את המוחות. אבל מה יהיה עם עוד סיבוב? אם יהיה עוד סיבוב, ואז כולם יראו שוב שהשם, ואז יחזרו בתשובה. אז הוא אמר, כמו בר כוכבא, בר כוזיבא, ריבונו של עולם, אל תעזור לנו ואל תפריע. ואז הוא עשה את קו בר לב, ושם היה כל הברוך. אני זוכר, אני הרי הייתי באמריקה כל היום, ישראלי אגרסרס, הישראלים הם תוקפנים, תוקפנים. אז גולדה אמרה, הפעם לא ניתן את הכדור הראשון, והיא התכוננה להמון המון המון הרוגים, הכינו גם המון קברים, ובסוף לא היו צריכים להשתמש בקברים. זה הרי הניסי ניסים, הניסים של מלחמת יום הכיפורים היו יותר גדולים מאשר הניסים של ששת הימים, משום שלמעשה היא הפקירה את הבחורים, את מי היא לקחה? את האסדרניקים היא לקחה, ושלחו אותם ביום הכיפורים, וזה בחסדי השם הם נשארו. אבל אותו חיים בר לב, שחשב שהמצרים ירצו לעבור את התעלה, אז היה לו משהו שהוא יפוצץ את התעלה עם המצרים ביחד. בסוף המצרים עברו, הדרך הייתה פתוחה עד באר שבע ועד טבריה, והם עברו כמשחל בניתא מחלבה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מוכנים? אתם נלחמים איתי? בואו נראה, נראה את הגבורה שלכם. ואז הוא הראה להם שהם לא יכלו לעצור את המצרים. מי נתן למצרים לעבור את התעלה? השם. מי עצר אותם? השם. ואת זה הם ראו שזה מה שקרה. מי ראה את זה הכי טוב? החיילים עצמם. ממלחמת יום הכיפורים התחילה תנועת התשובה. תפשין למד ג' למד ד', יום כיפורים למד ד', אז התחילה, משום שהחיילים ראו את הניסים. ואז התחילה תנועת התשובה, ובתפשין למד ו' כבר היה הסמינר הראשון. אבל אז התחיל. אבל בגלל שהניצחון לא היה שלהם, הם קראו לזה מחדל, מחדל. טיפשים, איזה מחדל? ניסי ניסים, איזה מחדל? ניסי ניסים, אבל אז הם צריכים להודות שהשם עשה את זה, זה הם לא פרגנו, קראו לזה מחדל. שטות הכי גדולה. אנשים שמנצחים, שיקרו לזה מחדל. רק בקיצור, מה רצית? למה כל כך קשה לחילונים להנהגה? מה? למה כל כך קשה לחילונים להנהגה של פעם? השמאלנים הודו שהם מתורזקים על ידי הנוצרים. וגם האלה שהחרדים החדשים, כל הדברים האלה עושים הנוצרים. זה מה שהוא מתכוון, שהם יחשבו עלינו כל מיני מחשבות. הם בעיקר הולכים את אלה שחרדים לנגוס בהם. משום שבאלה שהם כבר, זהו, הם כבר לא צריכים לקלקל. הם מפחדים שיהיה פה מלכות שתלך לפי התורה. אז הם עושים הכל, אבל זה הנוצרים. זה בעיקר הנוצרים עומדים מאחוריהם, ואנחנו יודעים את זה, יש את הקרן הידידות והכל שהם עושים, הם אפילו משלמים לקורסים ללימוד סתם בצבא. כל מיני דברים הם עושים, כאילו, אבל זה הכל מהם והם מתוכננים. מה? בוודאי, הם שולטים על התקשורת. ניתן לך דרך פשוטה איך הם שולטים על התקשורת. חדרי חרדים. שיש באינטרנט. הוא מביא כל מיני חדשות מהחרדים. אתה לא מודע לזה. טוב, אז הם מביאים המון חדשות מהחרדים. היום העיתונים החרדים מתעצלים לשמוע, לשלוח אנשים שיסקרו כל מיני אירועים. הם סומכים על חדרי חרדים. מי מנהל את חדרי חרדים? אחד חרדי. הבת שלי פעם ניסתה את זה. היה שם עימות בין חילונים לחרדים. היא ענתה תשובות
מפוצצות, הוא לא העביר אותם. את התשובות שהם היו לטובת החרדים הוא לא העביר אותם. רק מה שהיה לטובת החילונים הוא העביר. ואת כל הידע של העיתונים שנקראים חרדים, הם מקבלים מחדרי חרדים על כל מיני כאלה דברים. אז אם הוא משטף ומכור לנוצרים, אז ככה הנוצרים חודרים למוחות שלנו. הבנת מה שאמרתי? דרך פשוטה. הם משקיעים בזה הון תועפות, פסיכולוגים והכל, אין לכם על עמך, יערימו סוד, יתיעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד, זה המטרה שלהם. ואנחנו אומרים, איך נכפסו אי סוף, ניבו מצפונות. איך פתאום נחשפו אי סוף, פתאום התגלו המצפון, את הצפונות שלהם. זה יקרה. זה עומד לקרות, אבל זה מה שכתוב, זה דברים ברורים, אבל תראו, הוא לפני כמעט 300 שנה אומר את זה דברים ברורים, אני אקריא לכם הלאה מה שהוא כותב. השני אויבים הללו, ישמעאל ואדום, התורה קרא אותם בשם נחשים, כי נחשים הנושכים לא ישקוטו ולא ינוחו, עד שיגלה שני משיחים לישראל נגדם. יהי רצון במהרה בימינו, וכן ראיתי בספר שמנה לחמו, זה הכל מהמעם לא עז. וכן ראיתי בספר שמנה לחמו פירוש על התורה שאדום זה רוסיה. ובאותם הימים יהיה זעם השם בכל העולם, כמו שכתוב בישעיה, אין השם יוצא ממקומו לפקוד עוון יושב הארץ עליו, וגילתה הארץ את דמיה. זה התהליך. התהליך כשהתגלה כמה שארצות הברית הייתה שותפה בשואה בדיוק כמו הגרמנים, לא פחות. הם ידעו כל מה שנעשה והם יכלו למנוע, ולא רק הוותיקן, רק ארצות הברית סתמה את הפה במודע, ועוד סתמו את הפה, יגלו את כל אלו. אבל זה מה שהלך להם בחיים. ועל זה נאמר, איך אנחנו יכולים לנצח אותם? התפילות של ירושלים. אבל אנחנו מוצאים באורח חיים הקדוש בפרשה שלנו דבר מאוד מעניין. הוא אומר כך, אחרי שכתוב פה שאנחנו צריכים להשמיד את כל מה שזהו, אז הוא כותב, ובדרך רמז אני אגלה לך שעל ידי שהיהודים יתעצמו חזק בתורה, אז הם יעשו בתעצומות, הם יחסלו את כל מה שהאויבים יעשו, כל מיני עבודות זרות, נגלות ונכסות, הכל הם יעשו על ידי שיתעצמו, שיחזרו בתשובה ויתעצמו בתעצומות לשמור את התורה, על ידי זה גומרים. וזה בעצם מה שהחזון איש לימד אותנו, שעם חושך לא נלחמים עם מקלות, עם חושך נלחמים עם אור. אבל עצם הדבר שאנשים ישבו וילמדו חזק תורה, בזה הם גומרים את כל המחשבות של אלה המלכים האלה והשותפים שלהם, הם משקיעים מיליארדים. ואנחנו נלמד תורה ונקיים את המצוות ואנחנו ניצחנו את כל המיליארדים שלהם. זה מה שכתוב כאן. זה הדברים שאומר במפורש. בשני אני יודע איפה זה, אבל כאן כתוב, אולי נקריא לכם את הלשון שלו. כותב בדרך רמז, הוא אומר שאם יתעצמו בתעצומות התורה וילמדו הרבה תורה ויקיימו את המצוות, אנחנו נחסל, אנחנו לא צריכים לקחת פטישים, רק ללמוד תורה ולקיים את המצוות, אנחנו מחסלים אותם. מה? איך? כן, אבל למעשה, בעצם גם החזון איש גילה לנו את זה, הוא אמר שאפשר להחזיר בתשובה אנשים בלי לדבר איתם. אם עמלים חזק בתורה, אז זה מחזיר בתשובה אנשים, הוא אומר על הקרובים רואים את זה, וגם על הרחוקים זה עושה רושם. אבל בעצם הראשון שגילה את הסוד הזה היה משה רבינו.
ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. אומר אור החיים, כשהשכיל משה שהבעיה שהם הרפו, הם התעצלו, הלשון שלו, התעצלו ממלחמת התורה, אז הוא הבין שזו הבעיה. לכן הוא אמר ליהושע, אתה תלמיד חכם הכי גדול אחריי, בחר לך אנשים כמוך, תשבו ותלמדו כמה סוגיות חזק, וגמרנו עם המלכים. כך אומר אור החיים הקדוש. לא צריכים נשק. לא צריכים טיפה של נשק. שלמה המלך ודוד המלך, כתוב בתרגום שני, שהם מלכו בלי נשק, והם היו הכי חזקים, והם לא היו צריכים נשק. רק ההתנהגות שלהם גמרה את כולם. הם לא צריכים להשתמש בנשק בכלל. לאף שכתוב שדוד היה פעם הורג בחץ אחד אלף, ואחר כך אחרי החץ היה 800, היה מקרים, אבל המלכות, הם העמידו אותה בלי נשק, כך כתוב בתרגום שני. זאת אומרת שבמציאות, אם אנחנו היום, וזה מאוד מתאים למה שכתוב בישעיה בסוף, הרי איך ייגמר הסיפור? הקדוש ברוך הוא ילבש בגדי נקם. בגדי נקם זה בגדים שיש עליהם את התמונות של כל מי שנהרג על קידוש השם, מקדמה דנה עד היום. מה נקרא מי שנהרג על קידוש השם? גם חילוני גמור שעבר על כל מצוות התורה, אבל אם הוא נהרג על ידי גוי בגלל שהוא יהודי, זה נקרא שהוא נהרג על קידוש השם. שבסקדים היה מ-39 סקדים הרוג אחד, סקד אחד על האמריקאים היה 120 או יותר הרוגים. אמרו, אתה רואה? זה האחד, הוא נלחם עם השבת, לכן תפס אותו סקד בשבת. אמרתי, אתם לא מסתכלים נכון. זה כזה זמן אדיר. איך אמר לי רב חיים ברים, אנחנו נוסעים במטוס סילון, ואנחנו לא מבינים שאנחנו נוסעים. זה מצב שהקדוש ברוך הוא ריחם עלינו בצורה אדירה. דרך אגב, אחרי מלחמת יום הכיפורים, אז הוא אמר, די משחקים. עכשיו אני אראה לכם שלא ייתנו לכם אפילו להתערב. רצו מסדרון אווירי, רצו פה ורצו להתערב, האמריקאים, שבו בשקט, אל תתערבו. שהם לא יוכלו להגיד, ידי הושיע לי. וזה פסוקים מפורשים. הקדוש ברוך הוא שולח את גדעון, הוא מביא 32,000 איש. אומר הקדוש ברוך הוא, רב העם מדי, זה מדי הרבה. פן יאמרו ידי הושיע לי, אני אעשה להם את הניסים, זה נגד מיליונים, 32,000 נגד מיליונים, אין מספר כתוב שם. כמו הרבה אין מספר הם היו, לרוב הם ומקניהם. נגדם 32,000 איש, אבל כשהם ינצחו, הם יגעו, ידי הושיע לי. לכן, תשלח הביתה את מי שרוצה, ויצפור, הלכו הביתה 22,000 איש, נשארו 10,000. אומר הקדוש ברוך הוא לגדעון, תראו בשופטים בב. אומר הקדוש ברוך הוא לגדעון, עדיין רעבה מדי, עדיין הם יגידו אנחנו. ואז עם 300 איש הוא יצא והוא גמר את כל המדיינים ואת כל האנשי קדם וזהו. אצל הקדוש ברוך הוא אין בעיות, הוא גם אמר לגדעון, כל מדיין כאיש אחד. מי נלחם בסיחון הענק? משה רבינו לבד גמר אותו ואת אוג. זה היה שייך? הכוחות שהקדוש ברוך הוא, השם נלחם לכם. השם נלחם לכם במצרים, ונגד השם אף אחד לא יכול. אבל פה שהם לא רצו להודות שזה הוא, אז במלחמת הסקדים הוא שם אותם במקום. איי, די, לא להתערב. אבל אז אמרו לי, השבת התנקמה באותו אחד, משום שהוא נלחם הרבה בשבת. אמרתי, לא ככה מסתכלים. זה כזה זמן גדול, שגם זה שנלחם בשבת, הקדוש ברוך הוא פרגן לו לא למות משבץ, אלא למות על קידוש השם ולקבל את המקום שלו בגן עדן. כל מי שנהרג על קידוש השם, אז התמונה שלו נמצאת על הבגד של בורא עולם, ועל כל אחד הקדוש ברוך הוא ייקח נקמה.
והקדוש ברוך הוא ילבש את הבגד הזה, יש לו תנאי. התנאי שלו, או יחזק במעוזי, כך כתוב פה בישעיה. מה זה או יחזק במעוזי? אין מעוז אלא תורה, כך כתוב בגמרא בסנהדרין על הפסוק הזה, שהכוונה שאין מעוז אלא תורה. אז אומר רש"י, או יחזק במעוזי, שיעשה שלום לי, שלום יעשה לי. דרך אגב, קודם יש חיימו אין לי, אז רש"י אומר שישמעאל, אני אקריא לכם איך הוא אומר את זה, חיימו אין לי, אומר רש"י, אין לי פה להגביר חמתי על העקום, לפי שאף ישראל חוטאים ומידת הדין מקטרגת. מי יתנני שמיר שייט במלחמה בבני מלחמתי, מי זה? והוא ישמעאל, רבונו של עולם. רש"י היה כמעט לפני 1,000 שנה, והוא היה גר בצרפת. הוא לומד שמי הם בני מלחמתו של הקדוש ברוך הוא ישמעאל, אז הערבים היו כל כך גדולים. רק תחשבו היום, לונדון יש ראש עירייה מוסלמי, המוסלמים מתפשטים בכל אירופה. אמריקה היה 2 קדנציות נשיא מוסלמי, יהודי אף פעם לא, אבל נשיא מוסלמי היה 2 קדנציות, והמוסלמים מתפשטים בכל העולם. עם הנפט הם קנו, אין לכם מושג כמה רכוש יש לערבים בעולם, הם שולטים על העולם היום. וזה מה שאומר, שזה מה שיהיה, ישמעאל ואדום יעשו את השותפות, ואז הם ירצו לבוא על המשיח, ואז הם יקבלו את הברוך, ואז כולם ימותו במגפה ביום אחד. אבל הכל תלוי בכדי שהשם יצא לנקום או יחזק במעוזי, יעשה שלום לי. אומר רש"י, מה זה יעשום שלום לי? אני אקריא לכם את הלשון של הרש"י. יעשה שלום לי, יעשה שלום לי מחמתי שמתקשקשת באפי, שאני רוצה לנקום, יעשה שלום לי להניח דעתי באפי שמתקשקשת בי, על שאיני נוקם בצריי ונקם בהם. הצער של עם ישראל על כל אחד, אפילו על פושע שמוציאים אותו לסקילה, זאת אומרת שהיה עדים והתראה ואמרו לו, תדע שזה הסקילה, הוא לא שם לב, ועל זה מוציאים אותו לסקילה. מה התגובה של בורא עולם? קלני מרוישי, קלני מזרועי, הקדוש ברוך הוא בוכה עליו, הבן שלי, הבן שלי, הבן שלי. על מי? על מי שמרד בך וחילל שבת במזיד, הבן שלי. הצער שיש לנו, הכאבים שיש לנו מכל מה שיש, כואב לו הרבה יותר, וכבר קשה לו לסבול את זה. אומר, תעשו לי טובה, תלמדו תורה, נגמור את הסיפור, יעשה שלום לי. מה זה שלום יעשה לי? ממידת הדין שלא תוכל לקטרג מה נשתנו אלו מאלו. זה היא קטרגה אז לפני החורבן, משום שכשהקדוש ברוך הוא ילבש את הבגד עם כל הצורות, אף אחד לא יוכל לקטרג. אז היו הצדיקים הכי גדולים, היו קורבנות הראשונים, בגלל שישראל ערבים זה בזה. אבל במלחמה הזאת הקדוש ברוך הוא מצא את הפטנט, הוא ילבש את הבגד, אף אחד לא יפצה פה ולא יצפצף. זה נקרא שלום יעשה לי, ממידת הדין שלא תוכל לקטרג מה נשתנו אלו מאלו. פילי פלואים, אנחנו לא קוראים, יש לנו את השבע דנחמוסו, אבל כל מה שהם עושים נגדנו, מה אתם חושבים? ביל גייט, שהוא עשה את כל הזה, את כל המכשירים ואת הכל, הכל מתוכנן. הכל להסיט את השכל שלנו, לצנן אותנו מבורא עולם. הם יצרו מצב שאי אפשר לחיות בלי המכשירים. הכל אומרים לך, נשלח לך בוואטסאפ, נעשה ככה. הם עשו מצב שלא יוכלו לחיות בלי זה. וזה נכון, אם יהיה לנו שכל, אנחנו יכולים להשתמש בזה לכיוון הטוב. כמו כל ערוצי הקודש שהיו, זה היה להם ברוך גדול. שעשינו ערוצי קודש והכל, וזה יחזיר בתשובה המון יהודים. היה לנו מישהו שהיה לו כבלים,
והוא חזר בתשובה אצלנו בסמינר, והכבלים שלו היו מאשדוד עד נתניה. אז הוא התחיל להכניס בכבלים דברים של דברים שמתאים לסמינרים. באותה תקופה בדקו שבמקוואות התווספו עוד 50% התחילו ללכת למקווה. רק מהכבלים שלו. אנחנו יודעים מה זה עם ישראל. עם ישראל מוכן. תאבי אישך, חפצים לעשות רצונך. עם ישראל מוכן ברגע לתשובה. ואני אגלה לכם סוד, שלא רק אלה שהם תינוקות שנשבו ונמשכים, גם הרשעים יחזרו בתשובה שלמה. כולם, ככה כתוב ברמב״ם, אין ישראל נגלים אלא בתשובה. וכתוב בצער לך, משבת עד השם אלוקיך. מה זה בצער לך? יש כביש עם 8 מסלולים, אפשר לעשות המון זיגזגים. מורידים 2, עדיין. נשאר 6, מורידים עוד 2, נשאר 4, עדיין זה. מורידים עוד 2, נשארו 2. עדיין עוד אפשר לעקוף. עדיין זה אוטוסטרדה, אבל כשמורידים עוד 1, אז אין, רק מקום אחד. אמרתי, זה נקרא, בצער לך, משבת עד השם אלוקיך. השם יעשה איתנו חסד, והוא ישים לנו מצב, כמו שהוא עשה בששת הימים, עד שכולם יצעקו, ואז גם הגויים יצעקו השם הוא האלוקים. ויקבלו כולם ישראל מלכותךו. לפניך יחו ויפולו, ולכבוד שמך יקריתנו. ויקבלו כולם ישראל מלכותךו. והיה השם למלך על כל הארץ, ויאמרו יהיה השם אחד, ושמו אחד במהרה בימינו אמן.